דף תרגילי מספר 22, מכשירי מדידה, תרגיל מספר 7. עוצמת הזרם להטייה מלאה של מד הזרם היא 0.025 אמפר, והתנגדות הפנימית שלו 2 אום. בסעיף א' שואלים מהי מפל המתח על המודד כאשר מחוג ההטייה נמצא בהטייה מלאה. בסעיף ב' מבקשים לחשב את ערכו של נגד המיצד הדרוש כדי להרחיב את טווח המדידה ל-1 אמפר. נפתור את התרגיל. ראשית נרשום את הנתונים. הזרם להטייה מלאה של המודד 0.025 אמפר. התנגדות המודד RM 2 אום. מבקשים להרחיב את המודד ל-1 אמפר. בסעיף א' מבקשים למצוא את מפל המתח של המודד ומודד. נסרטט את הסרטוט ונרשום את הנתונים עליו. בסעיף ב' מבקשים למצוא את ההתנגדות הרשנט. נתחיל בפתרון סעיף א', למצוא את מפל המתח של המודד כאשר המחוג נמצא בהטייה מלאה. המתח של המודד שווה לזרם I full scale כפול התנגדות RM. זרם הטייה מלאה נתנו לנו 0.025 אמפר וההתנגדות היא 2 אום, ולכן מפל המתח של המודד יהיה 0.05 וולט. בסעיף ב' מבקשים לחשב את הנגד R-Shunt הדרוש כדי להרחיב את טווח המדידה ל-1 אמפר. המתח של המודד שווה למתח של נגד R-Shunt מכיוון שהם נמצאים במקביל, ולכן זה שווה ל-0.05 וולט. הזרם הישן שווה לזרם כללי I פחות הזרם דרך המודד I full scale. נציב את המספרים. הזרם הכללי 1 אמפר פחות I full scale 0.05 אמפר ייתן לנו ש-I shunt שווה ל-0.975 אמפר. עכשיו נוכל לחשב את R shunt לפי חוק אום. R shunt שווה למתח שלו V shunt חלקי הזרם שלו I shunt. המתח שלו 0.05 וולט חלקי I shunt 0.975 אמפר ייתן לנו תוצאה שההתנגדות הרשנט צריכה להיות 51.28 מילי אום.